פרשת השבוע, פרשת בשלח. כתוב הפסוק, ויומר, אם שמוע תשמע לכל השם אלוקיך, והישר בעיניו תעשה, והזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו. כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאך. זאת אומרת שכשאדם עושה את רצון השם, הקדוש ברוך הוא מבטיח, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. לא אשים עליך זה בתנאי שאתה מקיים את תחילת הפסוק. אם תשמע בכל השם אלוקיך, והישר בעיניו תעשה, והזנת למצוותיו, שמרת כל חוקיו, יש הבטחה שהקדוש ברוך הוא יסיר את כל המחלות. יש פה לכאורה שאלה, אם הפסוק אומר, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. פירוש הדבר שאדם לא יהיה לו מחלות בכלל. אם לא יהיה לו אדם מחלות, מה הפסוק אומר? כי אני השם רופאיך. מה צריך רפואה? אם אדם לא חולה, מה צריך תרופה? מה זה כי אני השם רופאיך? היה מעשה עם הרמב״ם. הרמב״ם כידוע היה רופא של מלך מצרים. אז מאותו זמן שהוא לקח אותו בתור רופא המלך, אז הוא אף פעם לא היה חולה. אז הוא אומר לו, אני לקחתי אותך, שמעתי עליך שאתה רופא מומחה, הוא אומר, יש לך הוכחה לזה? מעולם לא הייתי חולה. אז מי אמר שאתה באמת רופא אמיתי? מי אמר שיש לך מומחיות גדולה? אולי סתם סיפרו לי עליך סיפורים. אתה מקבל פה מזכורת על כלום. אף פעם לא הייתי חולה. שנים! הוא אומר לו פשוט, כיוון שאת התפריט התזונתי שלך, אני נותן לך. אני יודע בדיוק לתת לך איזה מאכלים שאתה לא תגיע למצב של חולי. כיוון שאני יודע שלא תגיע למצב, ממילא זה הרופא הכי גדול. הרופא הכי גדול זה שהוא יודע להגיד לבן אדם מה תעשה כדי שלא תגיע לידי חולי. זה מה שהפסוק אומר, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, בזה תבין כי אני השם רופאך. כיוון שאני הרופא שלך, אז אני יודע לגרום לך שלעולם לא תגיע לידי חולי, לידי מחלה. עוד דבר אומרים, שהרי כידוע כל המחלות שמגיעות לאדם, איסורים שמגיעים לאדם, זה בגלל שאדם לא עושה את רצון השם. אדם שמקיים את רצון השם כמו שצריך, אין סיבה שיחלה ולא אמור לקרוא לו שום דבר. אם אדם חליל לא עושה את רצון השם, הקדוש ברוך הוא צריך לתת לו מכה. אומר הפסוק, תדע לך בעיקרון כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. למה? כי אם שמוע תשמע בכל השם אלוקיך, ואז אתה למצוותיו ושמרת כל חוקיו, אתה מקיים את כל התורה, לא מגיע לך שאני אשים עליך מחלות. אבל אם קרה שמעדת נפלת, אתה חוזר בתשובה, אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, אל תדאג, כי אני השם רופאיך, אני אדאג לרפות אותך גם למרות שנפלת, כי לא היה בכוונה. לא התכוונת? כי אני השם רופאיך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.